סיפור לילה טוב. כתובה ריקי זקן. כשאלך לישון, השמש תשקע, אתן לאבא ואימא נשיקה. אומר לילה טוב, אחבק את הבובה אליי קרוב. אספר לסיפור על אבא דוב. אבא דוב טס אל הירח, אבא דוב רחוק. וכשישוב אבא בובתי, הוא יספר לך סיפור לילה טוב שמח על הירח. כשאלך לישון והירח יזרח, אתן לבובה נשיקה על המצח. נרדם יחדיו קרוב בלילה טוב.